טוב חבר'ה, שלום לכולם. אז ראיתי כתבה על זה שנשים היום בישראל מחפשות גבר אלפא. וכאילו, מה זה? קודם כל הביטוי הזה של גבר אלפא, שכאילו יש סוג גבר כזה ויש סוג גבר כזה, זה לא נכון. אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. אין סוגי אנשים. אנחנו הכל. ואתה יכול לשנות מה שאתה רוצה בעצמך. ואתה יכול לאהוב מה שאתה רוצה בעצמך. העניין הזה של אישה שרוצה גבר אלפא, זה אישה שרוצה גבר שנותן ביטחון. אם אנחנו מסתכלים נגיד, עכשיו מה זה הביטחון הזה? זה להיות בטוח בבחירות שלך. וזה משהו שנורא התערער לאחרונה, גם אצל נשים וגם אצל גברים, של אולי אני מפספס בחוץ, אולי יש משהו יותר טוב, אני לא מספיק, אני צריך לעבוד יותר, אני צריך לעשות יותר כסף, אני צריך להיות יותר בכושר, אני צריך ואני צריך ואני צריך, והכאן ועכשיו הוא לא מספיק לעולם. כי אני לא מספיק לעולם. כי אני צריך להיות יותר עשיר ויותר חתיך ויותר חזק ויותר בטוח בעצמי, אבל גם יותר ג'נטלמן ויותר רגיש ויותר עדין ויותר כועס ויותר בטוח, אבל גם יותר רגוע ויותר שלב. זה לא נגמר. עד שאתם תבחרו, עד שאתם תבחרו בעצמכם. כי ההסחות דעת האלה, הפורנו, סליחה שאנחנו מדברים על זה, אבל צריך לדבר על זה, זה באמת, זה קשה. איך אפשר ליהנות מבחורה אם כל פנטזיה שעולה לך היא במרחק לחיצה? טוב, זה דיון מורכב, יש מלא לדבר על זה, זה סרטון מעניין בפני עצמו. אנחנו נדבר עכשיו על העניין הזה של גבר אלפא. תראו, אם אנחנו מסתכלים מבחינת טבע, האלפא, שאני בכלל לא אוהבת את הביטוי הזה, זה לא נכון. המנהיג או המנהיגה בלהקה זה הפרט שמביא למציאת מזון. כלומר, עולם הזוחלים, הדינוזאורים, זה החזק שורד. יותר שיניים, יותר חזק, יותר מהיר, שורד. זה המנצח. עולם היונקים הוא שונה. עולם היונקים הוא המסתגל שורד. מי שמצליח למצוא הכי הרבה מזון, שהגיע לאסטרטגיות הכי נכונות, שמצליח למצוא מחסה, ששומר על הלהקה. זה הפרט הכי בטוח, שהוא המקום הבטוח. אם אתם תראו מערכות של כלבים ואנשים, זו מערכת יחסים מאוד עמוקה של אמון. הביטחון שאישה מחפשת הוא הביטחון שהוא יבחר בה. עכשיו, נשים יקרות, מי ששומעת את זה לא יקרה עד שאת תבחרי בעצמך. גבר יקר, אם יש אישה שאתה מרגיש ממנה שהיא רוצה, שיש לה תלות בך, שהיא צריכה שהיא רוצה את הכסף שלך, אז א', להמלצתי לא, כי אתה לא רוצה אישה שצריכה אותך, אתה רוצה אישה שרוצה אותך כשותף, וברור שאתם, בעזרת השם, שתהיו במערכת יחסים שכן יש צורך. היא צריכה אותך תומך, והיא צריכה שתהיה שם, והיא צריכה שתהיה קשוב, אבל זה צורך מאוד מאוד רצוני, זה צורך מתוך חופש. וב' אם אתה משכת לעצמך אישה שרוצה כסף מגבר, מה זה אומר עליך? איך זה משקף את מה שקורה בפנים? כי הכל זה מראה. אז אם אתה משכת לעצמך אישה שהיא קצת בתלות, והיא חלשה והיא לא מצליחה לעמוד בפני עצמה, כנראה שהאנרגיה הזאת קיימת בך.
איפה אתה שם את הערך העצמי שלך בכמה כסף יש לי. אם אין לי כסף אני לא מספיק. אני לא מספיק עשיר, אני לא מספיק חזק, אני לא מספיק זה, אני צריך לעשות יותר וילה רשימה. בשביל חבר'ה, הכל זה בפנים, הכל. כל התשובות למה שאתם רוצים, לאושר הכי גדול שאתם רוצים, באמת זה כאילו, זה להסכים לפגוש את עצמכם, וזה לא נעים, זה ממש כואב. זה ממש כואב להרגיש שכאילו וואלה, לא משנה עם כמה בנות אתה תהיה, זה לא מספיק. ואתם יודעים, האנשים שהכרתי ששום דבר לא הספיק להם, הם בהכרח האנשים שהרגישו שהם לא מספיק. אני לא מספיק. הבחירות שלי הן לא נכונות. החוסר ביטחון בבחירות שלי. אז האלפא הזה, זה אחריות. זה למצוא מישהו שהוא אחראי. עכשיו, אי אפשר, אחריות, אחר, אחרי, אחריי, רעות. אי אפשר לבטא את כל הדברים האלה אם אין לי אחריות על עצמי. מה זה אומר אחריות על עצמי? מה הפנטזיות המיניות שלי? למה? אני מצטערת, אבל אתה לא יכול לראות פורנו 3 לילות בשבוע ולבכות לאלוהים, יואו, למה אני לא מתאהב? למה שום דבר לא מספיק לי? אתה מכוות את המוח שלך לכאב, ושוב, אני רואה בנים שמתמודדים עם זה, וזו התמודדות קשה. זו התמודדות קשה ולא פשוטה, וזה המון, ויש בזה גם המון בושה. אני לא יכול לדבר על זה, אני לא יכול להראות לה מי אני באמת, כי אני כזה שרוט ודפוק וסוטה על כל הדברים שראיתי ושאני אוהב ושנהניתי מהם. אז איך תהיה לך אינטימיות אם יש חלק ענק בך שאתה כל כך מתבייש בו? אתה לא מסוגל לראות את החלק הזה בך. בכל אופן, מה שאתם רוצים לקבל, תהיו הדבר הזה. אני אומרת את זה מניסיון מוחלט, שגם אני הייתי חלשה, וגם אני הייתי בתלות, וגם אני חיפשתי שיאהבו אותי ושיתנו לי ביטחון. ומשכתי אליי דברים כאלה שאין להם מה לתת לי, כי הם בדיוק כמוני, כי גם הם מחפשים את זה מבחוץ. ועם הזמן, עם התהליך, עם ההיכרות עם עצמי, ובאמת לקלף את הקליפות, ובאמת לגלות ששיקרתי לעצמי, ואז להגיד לעצמי את האמת, זה לא נעים, זה לא כיף, אבל זה כל כך שווה את זה, זה כל כך שווה את זה. ואז פתאום האנרגיה השתנתה, ואז פתאום האנשים שנמשכו אליי ואני משכתי להם שונים. כאילו פתאום כשאני הרגשתי יותר עצמאית ויותר חזקה, ואני בחרתי, אני רוצה ככה או ככה, כאילו שם ראיתי בכתבה, אני רוצה גבר שיבוא יגיד לי קומי בואי ב9. כן, יש את הרצון הזה להיות עם מישהו שהוא בטוח בעצמו ובמילה שלו ועומד מאחורי המילה שלו. וכשקבעתי לדייט עם בחור וקבענו ב9:30, אז שמתי לב אם הוא הגיע ב9:29 או שהוא הגיע ב9:37. אם הוא מדויק, אם הוא אומר משהו והוא עומד בו. וברור שבדייטים שהגיעו ב9:37, גם אני הגעתי ב9:35, 9:40, כאילו גם אני הייתי שם. זה הכל קיים בי.
וכשהאנרגיה הזאת של התלות ושל הפחד ושל אני חייבת להיות כזה וכזה, והכל חייב להיות בסדר, והכל חייב להיות איך שזה חייב להיות כתוב. כשמשחררים את זה וכזה, אני, אז החיים אחרת. אז את תפגשי את הגבר הזה שיגיד לך בתשע תבואי כאילו אני באה לאסוף אותך, כי גם את תהיי כזאת. כי את תחליטי שבתשע, את לא יודעת, שבתשע אתם נפגשים. כאילו את תחליטי את זה. את תחליטי שאת מוכנה לפתוח את הלב שלך ולהתמסר. ואתה תחליט שאתה מוכן לפתוח את הלב שלך ולהתמסר. והחרטה הזאת שזה לא כרוך בהתחייבות, אין דבר כזה. אם אני לא מחויבת לעצמי, אם אני לא מחויבת לראות את עצמי באמת לא לבגוד בי, להגיד את האמת שלי ולעמוד בגבולות שלי, זו מחויבות, וזו המחויבות הכי משחררת בעולם. אז לגברים עם האלפא, לגברים שרוצים ביטחון, אתם כל כך יכולים, אתם יכולים הכל, אתה יכול הכל. היא רוצה את האביר על הסוס הלבן, ואתה יכול להיות האביר על הסוס הלבן. ואתם רוצים להיות האביר על הסוס הלבן. השאלה אם אתה מסכים לעצמך, אם אתה מסכים לקחת את הסיכון לראות את זה בעצמך. כי לפעמים אנחנו גם מכורים להגיד, וואלה, אני חרא וזהו. אתה לא חרא וזהו, זה פשוט קשה להשתפר. זה פשוט כואב. להשתפר ולראות את האמת, ולפקוד שבוע בחדר אם צריך. ולפרק את כל הקליפות. ולהרגיש את הפעם הזאת שבגיל 5 אמרו לך את הדבר הזה והזה, והרגשת ופחדת. ואת הדבר הזה שעשו לך בגיל 14 וקפאת. או קפאת. ואיפשהו שהפרתם את הגבולות שלכם. ואיפשהו שהלכתם עם הראש. שהלכתם עם לסמן וי לרשימה. וזה החרא. וזה לא היה מספיק. וגם עם זאתי וזאתי וזאתי, וזה עדיין לא מספיק. ובגדת בעצמך. ועשית משהו למרות שלא כל כך רצית. אבל אני לא יכול לסרב. מה, אני אסרב? גבר. זה שקר. זה שקר שגבר כל הזמן צריך לרצות כל אחת. ומפמפמים לכם את זה. תימשך לכל דבר. כי אז זה גם נוח מולה. כי אז אהבת חייך תגיע, וזה יהיה לך נוח להגיד, אבל אני כזה. אתה רוצה אישה טובה, תהיה איש טוב. אתה רוצה אהבת אמת? תיקח את הסיכון בלהתאהב. צר לי לבשר, אם אתה מסתכל על בחורות ערומות, חצי ערומות, כמעט כל יום, אתה לא תתאהב. טוב, חבר'ה. הצלחה.